היה לי פעם מנוי לארץ, והחלטתי לבטל אותו. זה היה לפני כמה שנים, התקשרתי, אמרתי שלום, וזה, אני רוצה לבטל את המנוי. היא אמרה לי, איך קוראים לך? אמרתי לה, אורטל, תוך כדי מקלדת, אומרת לי, בן דיין? אמרתי, כן, איזה מהר? אז היא אמרתי, יש לי אורטל אחת. גדול. אורטל אחת מנוי לעיתון הארץ. עכשיו, איך כל כך מהר את יודעת? יש לי אורטל אחת. אז כאילו, אני, אפרופו לשאלה מה זה פרחות, זה לא רק דימויים חיצוניים, אני חווה את השם שלי כמסמן על לפרחיות. רואים את השם שלי בראיון עבודה, אורטל בן דיין, זה שם כבד. נכון. לכן, כאילו, לשאלה הזאת, מה הסממנים של פרחה? להיקרא אורטל, זה פרחה. זה הסמן של פרחיות. אז אני פרחה.